נשמע פיצוץ אדיר, כל הבניין ראה. והתרעתי בפני זוג בן זוגי, והוא טען שזה פיצוץ, בום על קולי. אז שמעתי צעקות מלמטה, כשפתחנו חלונות ראינו את הרכב עולה באש, ונשמעו צעקות, הוא עוד חי, הוא עוד חי. הסתבר שאחת הגופות עוד הצליחה לזוז משהו, ומישהו עם תושייה מהר חיבר צינור לפחי האשפה והטיז על האוטו הבוער. נשמעו פיצוץ אחד אדיר ועוד שניים קטנים. זהו. מכירה אתה? לא. אז אין לי מושג.